דוד, מה יש לך להגיד? אני, כשראיתי את אחותי אבלין ואת שי, אבל הייתי גם רוצה לראות את הילדים. כואב לי שהילדים לא... למה הם לא היו? נראה לי, הגרושה לא הסכימה שהם היו בטלוויזיה. זה הדבר הכי כואב לי. היה קשה לי, רציתי את הילדים, כאילו... רציתי לראות את הילדים, הלוואי והיא הייתה כאילו מסכימה לתת אותם. היא לא הסכימה. לא יודע למה, אבל... חבל. נראה לי שהילדים היו שמחים לשיר גם. גם עם אייל, גם עם המשפחות, וגם להעביר מסר לאבא. בסדר, יעבר. זה רגע ששבר אותי קצת. קצת הרבה.